התענכים, אחד המקומות היפים בארץ, מפגש של תרבויות מכל קצוות העולם, שבראשו ניצב הר הגלבוע. במשך עשרות שנים הצליחו לחיות ביחד בהרמוניה, המרוקאים, הכורדים ותתפלאו גם רוסים. ואפילו הם הצליחו לשרוד את הבלתי אפשרי ולחיות לצד התוניסאים. אבל השאלה החשובה היא, האם המתמודדים שלנו הצליחו לשרוד את התענכים? ברוכים הבאים להישרדות 2012, תענכים. 8 מתמודדים, 5 ימים. רק אחד יישאר השורד האחרון. מכיוון שיש לנו מתמודדים בעלי אותן שמות, כל מתמודד יקבל בנדנה שתסמן אותו במהלך המעיין. קשי אליי. סתיו ד', קשי אליי. אורי, גש אליי. אקי, גש אליי. יקי פי, גש אליי. אלמוג, קשי אליי. נועה, קשי אליי. סתיו כף, קשי אליי. הישרדות התענכים, צאו לדרך! מה מתחילים? עכשיו? מה עכשיו? האייפון, איך זה יכול להיות? לא עשיתי פן, לא גבות, לא ציפורניים. מתחילים? אני בשוק! לפני 10 דקות באתי מבית ספר. עוד לא הוצאתי את אחותי מהגן. אני לא מאמינה. לא התקנתי סטטוס בפייס. מצד שני, לא צריך לעזור לאמא, לא צריך ללכת לבית ספר. יותר טוב. מתמודדים יקרים, את המשימה הבאה שלכם נבצע בשתי קבוצות. המשימה תתחיל בגלגל הפחד, ומשם להפיכת הנדנדות. לאחר מכן תעברו בגשר ותמשיכו לעבר הספסל, שממנו תצאו אל מגלשת האימה, ומשם נסיים בהפיכת נדנדת הניצחון. שבט המנצח יזכה בחסינות. מה זה המשימה הזאת? מה הם רוצים ממני עכשיו? לרוץ על גלגל, אבנים, מכשולים? מה אני צריכה את זה? לרוץ על גלגלים, לטפס על ספסלים, אנחנו בג'ונגל? אוקיי, שבט VIP, שבט המושבים, מוכנים? צאו לדרך! נראה שאלמוג מסתבכת שם עם הנדנדה. וואי, לא הצלחתי עם הנדנדה. איזה מזל שהיה קיבל לעזור לי, איזה חמוד. ראיתי שאין לי ברירה, פשוט דחפתי את אקי.
אבל זה לא הוגן, היא רימתה, היא דחפה אותי. רציתי לקרוע אותה באותו רגע. נתתי סטרינג, אמרתי, אני מתאבדת על המשימה. נראה שמתפתח לנו ויכוח בשבט VIP. כולם מאשימים אותי. הם אומרים שזה רק בגללי, אני לא יודעת מה אני אעשה עכשיו. כל הרס! תפות אותך תעשי בבית! אבל אני אראה להם מה זה לנצח. ערב טוב שורדים יקרים, ברוכים הבאים למועצת השבט הראשונה שלכם. כמו שכבר הבנתם, המשחק כבר התחיל, אין לכם אייפונים, אין לכם מחשב, אין לכם פייסבוק. פה זה רק אחד נגד השני, בלי אוכל, בלי מים, בלי שתייה, עם הקושי של תנאי מזג האוויר, ורק אחד ויחיד, הוא יישאר השורד האחרון. ובהישרדות, כמו בהישרדות, כבר היום שורד אחד יעזוב אותנו ויחזור הביתה. אם הם חושבים שזה יהיה אני, הם טועים. אני לא מוכנה לזה עכשיו. אין לנו יותר מדי זמן, אחד ייגש לתיבה, ירשום את השם של הבחור שהוא רוצה להדיח או בחורה, ומשם נמשיך. המודחת הראשונה של הישרדות 2012 תענכים, מעיין, גשי אליי. זה לא פייר. רק הגעתי, כבר אני חוזרת הביתה. מעיין, את המודחת הראשונה של הישרדות 2012 תענכים. את מתבקשת לעזוב את המושב במיידי. ורק תביא אלמוג הנחשיות האלה. אוקיי חברים, משימה הבאה שלנו משימה שנייה. מתחילים פה בגזע של העץ, צריך לעבור מתחת, משם ממשיכים במורד השביל אל החבל של תלוי על העץ. צריך לטפס למעלה במעלה העץ, למעלה יחכה לנו פריט של אחד מנותני החסות שלנו. הראשון שיביא את הפריט הוא המנצח. מוכנים? צאו לדרך! רק יראו, זקי! עוד בתחילת המשימה ידעתי שאין לי סיכוי לטפס על חבל. מה זה עכשיו לטפס על עצים? מה, אנחנו קופים? אצלי. יש! הם דוחפים! כשאני הגעתי ראשון והתחלתי לעלות, אז יקי פשוט התחיל לדחוף אותי. הבחור הזה, יקי, ממש מנהיג. דוחפים, מרביצים. הוא גם מסתכל עליי קצת. פשוט חבורה של רמאים כל אלה. בסה, הפסדנו בגלל היקי הזה, הרמאי הזה. וואי, לא עד אח שלי. אז מה אם זה האח שלך? הכל באשמת יקי. כי הוא אשם בהכל. יש סיבה? הוא לא הצליח לטפס. הוא לפחות ניסה. זה לא יפה, הוא ניסה. גם הרצל רצה ולא יצא. אני מדיח אותו ותעשו מה שאתם. אורי! ראיתי איך שלך הרמאי הזה דחף אותי? אין מה לעשות, הכל הולך בהישרדות. המודח השני של הישרדות 2012 תענכים. ייגש אליי. ידעתי שיעמידו אותי להדחה, אבל קיוויתי שבסוף אני אשאר. אין מה לעשות, ככה זה הישרדות ואני בחוץ. אתה המודח השני של הישרדות 2012, ומתבקש לעזוב את המושב במיידי. אוקיי שורדים יקרים, אנחנו כבר יומיים שלמים על האי, נותרנו 6. המשימה הבאה היא קליעה למטרה. המתמודד שיצבור הכי פחות נקודות הוא המתמודד שיודח.
הדחה הבאה תהיה לנו הדחה כפולה. הדחה כפולה? מה זה החרטא הזה? לא תהיה הצבעה מכיוון שבמשימה הקודמת שלנו זאת הייתה משימת הדחה. סתיו כהן ונועה, קשו אליי. סתיו כהן ונועה, אתן מודחות מהישרדות 2012, תענכים. אתן מתבקשות לעזוב את המושב במיידי. לא בא לי לחזור הביתה, אני יודעת שאני יכולה לנצח. אוף, לא רוצה ללכת הביתה. טוב חברים, נשארנו 4 מתמודדים, 3 ימים אנחנו ביער. המשימה הבאה שלנו היא משיכה בחבל. מוכנים? כן! צאו לדרך! שימו לב איזה אסטרטגיה יש לאלמוג. בהישרדות הכל מותר יקי. איזה רמאיות, סתיו ואלמוג. נגמר לי הכוח, אני עוזב! אורי, מכיוון שפרשת מהמשימה, אתה מודח באופן אוטומטי. גש אליי. למה אותי מוציאים? אם אחי עוזב, גם אני עוזב. למה דווקא את אח שלי? למה הם מוציאים אותו? מה הם חושבים, שאני אתן לו ללכת לבד הביתה? ולמה אח שלי צריך לבוא איתי? אנחנו היינו חזקים בכל המשימות, רק בגלל שאלמוג הנוכלת הזאת רימתה, היינו צריכים ללכת הביתה. סתיו ואלמוג, נשארתם 2. זה או אני או היא. יש מפתח. אחת משניכן צריכה למצוא אותו. המפתח הזה יוביל אל כספת. בתוך הכספת יהיה 1,000,000 שקלים. והראשונה שתמצא את המפתח היא תהיה הזוכה והשורדת האחרונה של הישרדות 2012. סתיו ואלמוג, אתם מוכנות? אין לנו יותר מדי זמן. צאו לדרך! לא מעניין אותי כלום, אני רוצה לנצח. אני עכשיו מבינה שאני לבד. מצאתי, יש! אלמוג, שי אליי. אני רק רוצה לראות שבאמת זה המפתח שלנו ושלא התבלבלנו. כן, זה המפתח של הכספת. חברים, יש לנו זוכה. המנצחת שלנו היא אלמוג. מחיאות כפיים. טוב, זה היה ברור שאני אנצח. הרי אני הכי מוכשרת.